אנחנו ממשיכים היום בסדרה שלנו מחלוקת המשיח על הרעיון המשיחי בפולחן הישראלי. והגענו היום ליהודי הכי מפורסם כנראה בעולם, לישו. ישראל, מה אנחנו בכלל יודעים על ישו? אולי נדבר קצת על המקורות. יש לנו בעיה לגבי המקורות, כי יש אמנם איזה פסקה מסוימת אצל יוספוס לגבי ישו, אבל אנחנו לא יכולים לדעת אם היא אותנטית. המקורות הקדומים בתוך הברית החדשה הם האגרות של פאולוס, אבל פאולוס לא הכיר את ישו, הוא הפך להיות נוצרי אחרי הצליבה של ישו. ואין לו, גם לא נותן, לא משמר ידיעות על ישו, כך שבעצם אנחנו תלויים בעיקר, בראש ובראשונה, באבנגליונים, בספרי הבשורה. והעובדה היא שהם לא נכתבו בקרוב לאירועים שהם מספרים. תמיד אנחנו שואפים, הדבר הטוב ביותר, אם יש לנו מקורות מן התקופה, או סמוך לתקופה של האירועים. אבל ככל הנראה, האבנגליון הקדום ביותר, שהוא מרקוס, הוא כנראה נכתב סביב 80 אחרי הספירה. זאת אומרת, הוא ב-50 שנה אחרי צליבתו של ישו, שהייתה סביב שנת 30 לספירה. והאבנגליונים שבאים אחריו, מתי ולוקס, הם תלויים הרבה במרקוס. היה להם גם איזה מקור משלהם של תורות ומשלים של ישו, אבל בידע ההיסטורי הם מוסיפים לנו דברים, אבל באמת העד החשוב מבין שלושתם הוא מרקוס. הם בכל אופן שלושתם קרובים, כי הם מספרים בעצם סיפור דומה, ולכן אפשר לכתוב אותם זה לצד זה, וככה באמת נהגו בתקופה העתיקה, ולכן הם נקראים האבנגליונים הסינופטיים. סינופטיים זאת אומרת שאפשר להסתכל עליהם, לקרוא אותם יחד, כי בעצם הם כתובים בתבנית סיפורית דומה. ואז בא האבנגליון המאוחר ביותר, יוחנן, שנכתב אולי סביב שנת 150 לספירה, שהוא לא שייך למסורת הסינופטית. הוא מספר סיפור אחר. יכול להיות שההבדל הוא בזה שהאבנגליונים הסינופטיים מבוססים על מסורת הגלילית, על מסורת תלמידיו הגליליים של ישו, ויוחנן אולי מספר סיפור שמבוסס על עדות של תלמידים באזור ירושלים ויהודה, אז ככה הציעו חלק מהחוקרים. בכל אופן הוא מספר סיפור אחר. היית חושב שבגלל שהוא מאוחר הוא יהיה לא אמין? ובאמת יש בו כל מיני דברים מגמתיים, הוא מאוד מגמתי מבחינה תיאולוגית, אבל בכל אופן, בנקודות מסוימות ולפעמים בנקודות חשובות מאוד, דווקא הוא משמר את המסורת האותנטית. למשל, בשאלה של מתי נצלב ישו? האם ישו נצלב בליל הפסח, ואז הסעודה האחרונה הייתה סעודת הסדר? כך מספרים האבנגליונים הסינופטיים. לעומת זאת, יוחנן אומר, לא, ישו נצלב בערב הפסח. ואם כן, סעודה האחרונה הייתה סעודת ערב רגילה ולא סעודת חג. יש הרבה סיבות לחשוב שדווקא יוחנן המאוחר הוא זה שאומר לנו כאן את המידע ההיסטורי. דרך אגב, לא בגלל זה אני מכריע כך, אבל גם התלמוד אומר שישו נצלב בערב הפסח.
אז אני מביא את הדוגמה הזאת להראות שיוחנן, למרות שהוא מאוחר, בדברים מסוימים דווקא הוא שימר את הידע ההיסטורי האותנטי. אז כמובן יש פה שאלות מתודולוגיות מאוד לא פשוטות, עד כמה הדברים אמינים, איך אנחנו קובעים מה אמין ומה לא אמין. ואני הייתי רוצה לומר שדווקא אחד הקריטריונים שאנחנו יכולים לסגל לעצמנו, זה שיש מסורת שהיא הולכת נגד המגמה הכללית של הנצרות הקדומה, והיא סותרת אותה, אז כנראה היא אומרת לנו דווקא את הדבר האמיתי. ואז זה לא כל כך משנה אם היא נמצאת במרקוס או ביוחנן או במתי, זה לא כל כך משנה. זה כלי חשוב, כי אם משהו הולך נגד הטנדנציה, נגד המגמה, זה כנראה שהוא אומר לנו משהו אותנטי ששרד למרות שהוא הולך נגד המגמה הכללית. פרופסור קנול, אתה מניח שישו הוא דמות היסטורית? זאת אומרת, יש לנו יסוד לחשוב... אין לי ספק. תראה, אחר כך מקורות רומיים יספרו על הנוצרות ויגידו, יזכירו את השם שלו. אני לא חושב שאפשר להבין את הצמיחה של הנצרות ללא ישו היסטורי. ויש לנו, כפי שאמרתי, את האגרות של פאולוס, שהן הקדומות שבהן נכתבו שנים לא רבות אחרי צליבתו של ישו. אז אמנם פאולוס לא נותן לנו מידע היסטורי על ישו, אבל כשהוא מתאר את האיש ואת הצליבה וכולי, אז בוודאי אפשר לסמוך עליו בזה. אוקיי, אז מהו הרקע ההיסטורי של ישו? איפה הוא נולד? איפה הוא גדל? מה אנחנו יכולים לחדש? כן. אז שוב, אני אומר, דווקא כאן, מי שהולך נגד המגמה, הוא האמין. כן? המגמה של האבנגליונים באופן כללי, היא לתאר את ישו כמשיח דודי, כמשיח מבית דוד, ולתאר אותו באופן כזה, כצאצא של בית דוד, וכמי שנולד בבית לחם. על זה יש לנו את מגילת היוחסין שלו, שמביאה אותו עד למשפחת דוד, ומתארים את הלידה שלו בבית לחם. אבל כאן בא דווקא אבנגליון של יוחנן בפרק י' ואומר, פרק י' פסוק 40, ורבים מהמון העם כשומעם את הדבר הזה אמרו, אכן זהו הנביא, ויש אשר אמרו, זהו המשיח, ואחרים אמרו, המין הגליל יבוא המשיח? הלא הכתוב אומר, כי מזרע דוד ומכפר בית לחם, מקום דוד, יצא המשיח. הכתוב הכוונה כאן לפסוק בספר מיכה, ואתה בית לחם אפרתה, כן, מכאן, מבית לחם, תבוא הגאולה. אז אם ישו באמת היה ממשפחת דוד, ואם הוא נולד בבית לחם, אז למה אנשים אומרים, הוא לא המשיח? הרי כתוב שמזרע דוד ומבית לחם יבוא המשיח. הוא לא. זאת אומרת, כאן דווקא יוחנן משמר לנו את האמת ההיסטורית. ישו לא נולד בבית לחם. כל הסיפור הזה שיש באבנגליון של לוקאס, שהיה מפקד והיו צריכים לחזור למקום שבו המשפחה ממנו באה, זה פיקציה. זה יש שם בלבולים היסטוריים גדולים, אני לא רוצה להיכנס לפרטים. בוודאי שזה סיפור לא אמין, שנוצר מתוך דחף תיאולוגי שישו ייוולד בבית לחם. הוא לא נולד בבית לחם. איפה הוא נולד? בנצרת. הוא מן הגליל. הוא נולד בנצרת, שהייתה כפר, לא רחוק מעיר חשובה, ציפורי. כן? אז ישו נולד בנצרת, באזור ציפורי. מתי הוא נולד? אז גם כאן צריך להוציא מתוך, הייתי אומר, האגדות
להוציא את, את האמת ההיסטורית. הסיפורים באבנגליונים, לפחות בחלק מהם, קושרים את לידתו בהורדוס, בהורדוס הגדול, שחשש, כן, מאיזה ילד שיקח ממנו את השלטון ולכן גזר להרוג את כל ה... את כל הילדים וכולי, מין פרעה כזה שני. עכשיו, הורדוס לא היה לגמרי צדיק, והוא הרג לא מעט אנשים, כולל חלק מהבנים שלו, עד שאוגוסטוס אמר שיותר טוב להיות חזיר אצל הורדוס מאשר להיות בן שלו. אבל זו אגדה. ככל הנראה, אבל האגדה הזאת יכולה לאפשר לנו לתארך את לידתו של ישו סביב מותו של הורדוס. ואנחנו יודעים היטב מתי מת הורדוס. הורדוס מת בפורים, בחג פורים, של שנת 4 לפני הספירה. ומה קרה חודש לאחר מכן? חודש לאחר מכן הגיע המון העם לבית המקדש, לעלייה לרגל של חג הפסח, ואז הם פנו בכל מיני דרישות לארכיאולאוס שהיה היורש, והוא סרב להיעתר להם, ואז פרץ מרד מאוד גדול, מרד של שנת 4 לפני הספירה, שנקרא במקורות שלנו, נזכר במקורות היהודיים כפולמוס של ורוס, על שם המפקד הצבאי הרומי בסוריה, ורוס, שדיכא את המרד באכזריות רבה. ועל המרד הזה אנחנו שומעים בפירוט רב אצל יוספוס וגם במקורות רומיים. זה היה מרד גדול מאוד, שהיו לו שלושה מוקדים ושלושה מנהיגים. היה מנהיג אחד בשם שמעון, שחי בעבר הירדן, ששרף את הארמון המפואר שהורדוס הקים ביריחו. עדיין אפשר לראות על הרצפה, הורדוס היה משוגע על ארכיטקטורה, והוא עשה שם רצפה כזאת מפוארת שהייתה המילה האחרונה ברומא. כל מה שהמילה, הוא קרא מגזינים של ארכיאולוגיה שהגיעו... ארכיטקטורה. סליחה, של ארכיטקטורה שהגיעו מרומא. וכל החידושים בבנייה, מיד הוא היה מיישם אותם במצדה או בירושלים או בארמון הזה, בארמון מפואר, עם רצפה מפוארת, נשרפה. עדיין הייתי שם עם צוות צילום של National Geographic פעם, וצילמנו את השרידים, זה בשטח כזה, בתוך הרשות הפלסטינית קצת התגנבנו, ויש שם שרידים של השריפה שאפשר לראות בארמון הזה. חפר אותו אמנון נצר, זיכרונו לברכה, וזה באמת משהו מאוד מרשים. משהו מאוד מרשים. אם כן, זה אזור אחד של המרד, יריחו, עבר הירדן, עם המנהיג שמעון. אזור שני היה מישהו בשם אטרונגוס, שזה כנראה אתרוג, שהיה באזור הרי יהודה. והמפקד השלישי, יהודה בן חזקיה בגליל, ממשפחת קנאים ותיקה, שממשיכה אחר כך עד לזמן המרד הגדול, באזור ציפורי. וורוס בא עם הלגיונות מסוריה, הגיע לציפורי, הרס אותה, שרף אותה, וגם כאן סימני השריפה התגלו בחפירות, ומתקדם לכיוון ירושלים, הורסים והורגים ושורפים בדרך, אונסים נשים, יוספוס מספר על זה בספרו נגד אפיון, ו2,000 אנשים הוא צולב מסביב לירושלים, למען ישמעו ויראו. 2,000 אנשים נצלבים מסביב לירושלים. כך נגמר המרד הזה.
זאת אומרת, כשישו נולד בנצרת, סביב שנת 4 לפני הספירה, הוא נולד אחרי טראומה אדירה, שהורסת את העיר המרכזית באזור שלו, ואני לא יודע מה קרה בנצרת גופה, אבל זה היה שריפה, הרג, רצח, אונס, דברים איומים. ולתוך זה הוא נולד ובתוך זה הוא גדל. זאת אומרת, המצוקה הזאת של השיעבוד של רומא הייתה נוכחת באופן מיידי במקום ובזמן שבו הוא נולד. אנחנו לא יודעים הרבה על המשפחה שלו, אנחנו יודעים שאביו יוסף היה נגר, הוא נפטר כנראה בגיל די צעיר, כי לא שומעים עליו, ואז כשישו כנראה הלך בעקבותיו ועבד בנגריה, ואז ישו מתחולל מהפך בחיים שלו, שמשנה את החיים שלו באופן טוטלי, משנה את החיים שלו באופן טוטלי. הוא כנראה שומע שליד הירדן יש איזה אדם בשם יוחנן שמטביל את העם וקורא לתשובת החטאים. יוחנן המטביל, שאנחנו שומעים עליו גם בברית החדשה וגם אצל יוספוס. זאת אומרת, דמות היסטורית. דמות היסטורית. יוספוס מספר עליו, הברית החדשה מספרת עליו, אנחנו יודעים שהוא ראשו נחרט במבצר מחבר בעבר הירדן. הוא היה אסור שם זמן מה. עכשיו, גם כאן צריך מתוך האגדות והסיפורים לקלף את הגרעין ההיסטורי. אנחנו שומעים במרקוס שישו נמצא שם בירדן עם יוחנן. יוחנן מטביל הרבה אנשים, תכף נדבר על הטבילה הזאת של יוחנן. ויהי בימים ההם, אני קורא מרקוס 1 פסוק 9, ויבוא ישוע מנצרת אשר בגליל ויתבל על ידי יוחנן בירדן. ויהי אך עלו עלה מן המים וירא את השמיים נבקעים והרוח כיונה יורדת עליו, ויהי קול מן השמיים, אתה בני ידידי אשר רצתה נפשי בו. זה מרקוס. עכשיו, לפי מרקוס, ישו עצמו שומע את הקול, לא מישהו אחר. יוחנן לא יודע בכלל במה שקרה. וזה מתאים למסורת שנמצאת במקום אחר, ששם נאמר שכש... יוחנן אסור במחבר לפני ששלומית סלומה, אתה זוכר את הסיפור, מבקשת את הראש שלו. בטח. הוא שולח שליחים, הוא שומע שמועות אל ישו, והוא שולח לשאול אותו, אתה המשיח? תיתן לנו אותות. זאת אומרת שהוא לא הכיר אותו. הוא לא ידע בדיוק מי הוא, כי באו מאות ואלפי אנשים ליוחנן. זאת אומרת, הוא הטביל אותו, אבל... הטביל אותו כמו שהוא הטביל הרבה אנשים אחרים, וזה מנוגד לסיפורים אחרים בברית החדשה, אבל צריך לקלף, אני אומר תמיד, את הסיפור האותנטי שמנוגד למגמה. הוא הטביל אותו כי הוא הטביל הרבה אנשים. למה הוא הטביל? מי הוא היה יוחנן? אני אלך פה בעקבות מורי, פרופסור יוחנן פלוסר, המנוח, שחשב שיוחנן המטביל היה, הוא אמר, דישידנט של קט ים המלח, ככה במבטא הכבד שלו, קצת יקה, קצת מפראג, הוא היה מווינה, מפראג. מה זאת אומרת? לפי פלוסר, יוחנן ככל הנראה היה חבר לשעבר בקת ים המלח, שעזב את הקת. ולמה הוא עזב את הקת? הקת ראתה, האמינה בגזרה קדומה, בני אור ובני חושך.
ורק האנשים שנבחרו על ידי האל, בני האור, הם יבשעו באחרית הימים. השאר בני חושך ילכו לאבדון. בקעת הייתה טבילה, אבל הייתה טבילה לפני כל פעמיים ביום, בבוקר ולפני ארוחה בערב. זאת אומרת, הם היו, הטבילה הייתה עניין יומיומי, ואם אתה באמת, בוודאי ביקרת בקומרן, אתה ראית כמה מקוואות יש שם, למרות שזה מקום... שמו דגש מיוחד. מיוחד, והייתה מת מים שנגזעת מהשיטפונות, ובתוך המדרגות של המקוואות יש מחיצות להפריד בין אלה שעולים ואלה שיורדים, שלא מאוד הקפידו בענייני טומאה וטהרה. אבל הטבילה בקעת לא הייתה אירוע חד פעמי. יוחנן המטביל חלק עליהם בשני דברים. הוא הטיף לכל העם. הוא לא קיבל את זה שיש בני אור ואחרים ילכו לאבדון. מבחינתו כל העם ראוי להיגאל. והוא קרא לכולם לחזור בתשובה ולטבול טבילה חד פעמית. שהטבילה הזאת עם התשובה, כן, לא רק הריטואל, אבל הטבילה הזאת עם התשובה, היא המפתח לגאולה. זו הייתה בשורתו של יוחנן. ונהרו אליו, והייתה לו השפעה מאוד גדולה. ולכן השלטון רדף אותו והרג אותו. אם כן, ישו נטבל על ידי יוחנן, וחווה את החוויה הזאת של שמיעת הקול האלוהי, שהקול האלוהי מתאר אותו כבן שהאל רוצה בו. והחוויה הזאת מפעימה אותו ומשנה אותו. והוא חוזר לנצרת, לפי מה שכתוב בלוקס, הוא עולה לתורה, קורא הפטרה, הפטרה מישעיהו פרק סמך א', על זה שנמשך ברוח האל לבשר ולגאול ולנחם את העם, והוא אומר, אנשי הגליל, היום התקיימו הדברים האלו. כלומר, אותו משיח הרוח, אם אני אקח את הביטוי של קומרן, כי המשיכה שם בישעיהו סמך א', היא לא בשמן המשחה, אלא משיכה ברוח הקודש. אני אולי אקרא את הפסוקים, מאוד מאוד מעניינים, בישעיהו פרק סמך א'. הדובר, שהוא במקור כנראה הנביא, רוח אדוני אלוהים עליי, יען, משך אדוני אותי לבשר ענבים, שלחני לחבוש לנשברי לב, לקרוא לשבויים דרור ולאסורים פקח כוח. לקרוא שנת רצון לאדוני ויום נקם לאלוהינו לנחם כל אבלים. אז ישו אומר, זה אני נמשכתי ברוח הקודש שירדה עליי בירדן. זאת אומרת, הוא חי חיים נורמליים לגמרי, שגרתיים. כן. עד שבאיזשהו שלב הוא לא עובר איזשהו תהליך כזה של טבילה וחווה איזו חוויה שהוא מחשיב אותה לחוויה מכוננת שהאל כאילו בוחר בו. האל בוחר בו והוא המשיח שנמשך ברוח האל כדי לרפא את השבר של העם, כדי לנחם את האבלים, לקרוא להם דרור. אבל אנחנו עוד נדבר על באיזה אופן הוא קורא דרור. ומן הרגע הזה והלאה, בעצם הוא מתנתק לגמרי. המשפחה שלו חושבת שהוא השתגע. הם מנסים לתפוס אותו באיזה אירוע ומצליחים. הוא מגרש אותם. הוא אומר לתלמידים שלו, הם לא... המשפחה שלי, אתם המשפחה שלי, אני באתי להרוס משפחות ולא לקיים. הוא
בעצם מאוד אנטי משפחתי, מאוד אנטי משפחתי. משפחתו מכירה אותו כאיש נורמלי, הם לא מוכנים לקבל את השינוי. והם רוצים אותו שימשיך לעבוד בנגריה, ויש כאן משבר טרגי, משבר טרגי, כי שוב, אנחנו צריכים, יש דברים שכל כך, אפילו האומנות מקבעת לנו במחשבה שצריך לעבוד, לעשות מאמץ להתנתק מהם. כן, הפסל הנפלא של מייקל אנג'לו, פייטה, כן, שמריה מחזיקה את ישו המת אחרי הצליבה. כשאתה קורא את האבנגליונים הסינופטיים, לא את יוחנן, היא לא הייתה שם בכלל. אף אחד מהמשפחה שלו לא היה. הם לא היו איתו, כי הם התנקרו, הוא התנקר אליהם והם התנקרו אליו, וכשהוא עלה לירושלים, אף אחד מהם לא בא איתו. היו איתו כמה תלמידים שהגברים עזבו אותו בלילה האחרון, עוד נדבר על זה, ומי שנשאר שם, מי שהיה ליד הצלב, היו כמה נשים, מריה מגדלנה ועוד כמה נשים. אבל המשפחה בכלל לא הייתה, אמא לא הייתה שם. רק אחרי הצליבה ויסוד הקהילה, אז המשפחה הגיעה וטבעה את הכבוד המגיע לה, ואחיו הפך להיות, יעקב הפך להיות המנהיג של הקהילה. אבל כל זה קרה אחרי הצליבה. זאת אומרת, הוא איש שניתק את עצמו באופן חד מהחיים הקודמים שלו, מהעיסוק הקודם, מהמשפחה. במובן מסוים, אם אנחנו רוצים לחזור לסיפור המקראי, יש פה משהו מעין המפגש בין אליהו לאלישע. כשאלישע חורש ב-12 צמדי בקר, כנראה משפחה עשירה, בבקעת הירדן, לא רחוק מהעיר רחוב, שהיה ממזר, דיברנו על עמי, חפר אותה. יש שם, התגלה שם באחד הבתים השם אלישע, ועמי תוהה אם זה קשור לנביא אלישע. בכל אופן, אליהו עובר שם, ולוקח את האדרת שלו, אדרת שיער, דרך אגב, יוחנן המטביל גם היה עם אדרת כזאת, ובאמת בנצרות הוא מזוהה כאיזו הופעה מחודשת של אליהו. הוא לוקח את האדרת שלו ומניח אותה אל אלישע. עכשיו, אלישע מבין שההנחה הזאת של האדרת זה קריאה בשבילו לעזוב את הכל וללכת אחרי אליהו. אז הוא רק אומר לו, מבקש ממנו, אני יכול להגיד, תן לי רשות להגיד שלום לאבא ואמא. ואליהו אומר לו, מה? אני דיברתי איתך, זה יום חם, בקעת הירדן, אני רוצה להתאוורר קצת, להוריד את האדרת, אדרת שיער, זה מאוד חם, אתה עומד פה, אז שמתי עליך, זה כמו קולב, מה אתה רוצה? והוא מבין, אני כמובן מכניס פה מילים שלא כתובות, אבל יש פה איזו נזיפה, גלומה בתוך הסיפור הזה. כן, מה אתה דואג להורים? אתה עכשיו הולך איתי. ואז באמת אלישע לא הולך להגיד, להיפרד. הוא לוקח את המחרשה, לוקח את העצים, שוחט את הבקר, עושה שם איזה 12 צמדים של בקר, תתאר לך איזה ארוחה ענקית הוא עושה שם, ובעצם אין לו מה לחזור הביתה יותר. אז באיזשהו מובן, אני אומר, הסיפור הוא, יש פה איזה דמיון, כי יוחנן, שהוא איזה התגלגלות של אליהו, בעצם המפגש איתו, שמתרחש ליד הירדן, עושה איזה קונברסיה באישיות, מהפך פנימי, פסיכולוגי אצל ישו, שבעצם הוא מתנתק לגמרי מהעבר שלו והופך להיות, דוחים אותו בעיר שלו, אין נביא בעירו, זה בא מהברית החדשה,
ואז הוא מחפש מי כן יהיה מוכן לשמוע את הבשורה שלו. ואז הוא מוצא קבוצה של תלמידים באזור הכנרת, בכפר נחום, בסביבה הזאת, וזה שם צומחת הקהילה שלו. שם צומחת הקהילה שלו. היו עוד דמויות באותה תקופה שהם דומים לישו? תראה, ישו הוא אישיות מאוד מורכבת. יש לו את הצד המשיחי שבו אנחנו נתרכז בהמשך ונדבר על המשיחיות המיוחדת שלו. אבל יש לו גם צדדים אחרים שבהם הוא דומה לדמויות שאנחנו מכירים. למשל, הוא מרפא חולים. כוח התפילה שלו מאוד חזק. הוא יכול לרפא חולים לאנשים פסחים ילכו, עיוורים עיניהם ייפקחו, ובאמת כשמגיעים השליחים האלו שיוחנן המטביל שולח ממחבר לשאול אותו, אתה הוא הבא? כן, זאת אומרת, אתה... אז זה מה שהוא מספר לו על הניסים שהוא עושה. עכשיו, בעל נס כזה, בעל נס גלילי, שמרפא ובכוח התפילה שלו הוא יכול לעשות מופתים, דמויות כאלו אנחנו מכירים. הדמות הבולטת ביותר, ופלוסר כתב על זה, גם חוקר חשוב בשם גזע ורמש, היא הדמות של חנינה בן דוסה, שחי מאוחר יותר, סביב שנת 100 לפני הספירה. הוא חסיד כזה, חסיד גלילי, שעושה מופתים. אין לנו ממנו דברי תורה, אבל הוא ידוע בכוח התפילה שלו. שרבן יוחנן בן זכאי בעצמו יש לו ילד חולה, אז הוא הולך אליו שהוא יתרפא. וחנינה בן דוסה עושה, מכניס את הראש בין הברכיים ומתפלל, ואז באה הרפואה. וזה מזכיר לנו עוד פעם את אליהו. אליהו שעלה להר הכרמל והתפלל על הגשם גם שם, הוא מכניס את הראש בין הברכיים. זה כנראה איזה... תנוחה עתיקה של מדיטציה. אני לא יודע אם אני מסוגל לעשות את זה בגלל הקרס, אבל אם הייתי, אז הייתי מנסה. אז הוא חסיד גלילי, בעל מופת גלילי. זה צד אחד שלו. הצד האחר, שהוא לא קשור למשיחיות, אולי בהערה, חנינה בן דוסה אבל, וחסידים אחרים, חוני המעגל בתקופה יותר מוקדמת, הם לא קשורים למשיחיות, הם בעלי מופת, הם בעלי תפילה, הם עושים ניסים של ריפוי, אבל הם לא, אף אחד מהם אין לו הגות משיחית ואין לו ציפיות, לא מפתח ציפיות משיחיות. צד אחר של ישו, שאי אפשר להמעיט בחשיבות שלו, זה העניין המוסרי. הדרשה על ההר במיוחד היא מופת של דקדוק מוסרי ו ו ו ו הייתי אומר הדרכה מוסרית ברמה גבוהה שמעלה את הערך של המוסר הרבה מעל לדברים הפולחניים. ובזה ישו באופן מסוים, אם אנחנו מחפשים בתקופה שלו, הוא דומה להלל. וגם פלוסר כתב גם על הדבר הזה. אז במובן מסוים הוא גם מייצג את העמדה המוסרית של בית הלל באיזשהו אופן. אז, אבל הלל, למרות שהייתה לו תודעה עצמית מפותחת, הוא לא יצר תנועה משיחית, והוא לא דיבר דיבורים משיחיים. המיוחד אצל ישו זה שהוא מצרף יחד את הניסים של בעל מופת גלילי, כמו חנינה בן דוסה, את הרגישות המוסרית מעין הלל, יחד עם פתוס משיחי, אבל פתוס משיחי יוצא דופן, שלא היה מובן אפילו לתלמידיו הקרובים. מדוע? התלמידים שלו, שהיו דייגים מהגליל, אנשים פשוטים,
פטרוס ואחרים. כשאתה אמרת להם משיח, אז על מה הם חשבו? כשאמרת לאדם בתקופה הזאת על משיח, אז בדרך כלל מה הוא חשב? הוא חשב במושגים של המשיחיות המקראית הרגילה, כמו שדיברנו במזמורי שלמה, המשיח הוא זה שיתלחם עם הרומאים, ינצח את הרומאים ויגאל את עם ישראל. על זה הם חונכו, זו הציפייה המשיחית שלהם ושל רוב העם. משיח בן דוד, סגנון דודי, גיבור מלחמה מנצח. ישו, לפי מה שמסופר בברית החדשה, גילה להם סוד משיחי אחר, שהם לא יכלו להכיל אותו, הם הזדעזעו ממנו. הוא אומר להם, המשיח יתייסר, יענו אותו, יקו אותו, ובסופו של דבר יהרגו אותו. ותשמרו את זה בסוד. זה הסוד המשיחי. ופטרוס מוכיח אותו, הם הולכים לקיסריה פיליפי, לבניאס, ובדרך הוא מספר להם את זה. ופטרוס מתחיל לגעור בו ואומר לו, מה אתה מדבר? מה זה השטויות האלו? זה משיח? מישהו שמענים אותו והורגים אותו? משיח צריך להיות גיבור שיגאל את עם ישראל. זה מלך. כן, מלך גיבור. ואז הוא אומר לו, אתה מדבר את דברי השטן, אתה... והוא חוזר על הדברים האלו עוד פעם בדרך לירושלים. כל פעם הוא אומר, תשמרו בסוד. עכשיו, השאלה לגבי הסוד הזה, האם זה אותנטי? או שמה, וזה הייתה טענתו של חוקר גרמני, ויליאם ורדה, שכתב בהתחלת המאה ה-20, ספר על הסוד המשיחי, זה המצאה של הכנסייה. הם, אחרי הצליבה ואחרי המשבר, איזה מין משיח שצלבו אותו, אז הם רצו לשכנע שהוא אמר את זה עוד בחייו. אבל אף אחד לא שמע אותו אומר את זה, אז הם אמרו, כן, כן, זה סוד. זה הכל שקר וכזב, הוא לא אמר את זה. חוקרים אחרים הצטרפו אליהם, בולטמן, חוקר ברית חדשה חשוב בגרמניה, ובאמצע המאה ה-20 אמר, זה בלתי אפשרי שישו דיבר על suffering son of man, בן האדם הסובל. לא היה מושג כזה ביהדות של משיח סובל. איך אפשר שהוא ידבר במושג הזה? זה לא היה קיים ביהדות של זמנו, אמר בולטמן, לפני התגלית של קומראן. אז להזכיר, אנחנו בגלל הקורונה מדברים בהפסקות, אבל אנחנו ראינו שבתוך הספרות הקומראנית, אמנם יש שם הרבה משיח מלכותי, מנצח ולוחם, אבל היו לנו כמה עדויות, כן? הסיפור של העבד הסובל בישעיהו, במגילת ישעיהו, במקום מושחת מאיש מראהו, כתוב, משכתי מאיש מראהו, העבד הסובל הוא המשיח, כך במגילת ישעיהו הגדולה ממערה מספר אחת, נוסח קומראן. ראינו את הדמות הזאת של, בטקסט הארמי, של מישהו שמלמד את כל בני דורו, וסובל ומתענה, ומחפר על כל בני דורו. והחוקר הגדול יוסף באומגרטן אמר, במה הוא מחפר? בסבל שלו, כמו העבד הסובל. וראינו את הטקסט החידתי והמופלא, שאני כתבתי עליו ספר שלם, ועדיין החידה שלו קיימת, ההמנון הזה של מה שקוראים Self-Glorification Hymn, שיר השבח העצמי שהמחבר אומר על עצמו, מצד אחד, אני ישבתי בשמיים, מי כמוני באלים, לא פחות ולא יותר, ואז הוא אומר, מי נבזה כמוני, ומי כמוני חדל אישים, ומי יישא כל צערים כמוני. כלומר, איזה שילוב של אלוהיות עם סבל. אז אני אומר, אדון פרופסור בולטמן, עם כל הכבוד, ויש לי
הרבה כבוד אליך. אני חושב שאם היית רואה את הטקסטים הקומרניים הללו, לא היית אומר את מה שאתה אומר. כי נכון, רוב עם ישראל האמין במשיחיות דודית לוחמת. אבל אנחנו היום יודעים שבתוך קומרן, לפחות חלק מהכתבים הקומרניים, הייתה להם תפיסה של משיח סובל. איך זה יכול היה להגיע לידיו של ישו? התשובה היא די פשוטה. פלוסר כבר ראה את הדרך. אם יוחנן באמת היה חבר לשעבר של כת קומרן, הוא היה יכול להביא ידע קומרני בין האנשים שבאו אליו. גם אם לא היה קשר אישי בינו ובין ישו, הוא היה יכול להפיץ תפיסות כאלה בתוך הקבוצה שהגיעה אליו. לכן אני אומר, בהחלט ייתכן שהסיפור הזה של הסוד המשיחי הוא לא בדיה של אחר מעשה שהכנסייה שמה בפיהם של ישו ותלמידיו, אלא באמת קרה. ואז אבל נוצרת פה איזו דיכוטומיה. ואנחנו יכולים לראות אותה באופן מאוד יפה בסיפור של ישו ותלמידיו כשהם עולים מן הגליל לירושלים. הם בדרך, עוד לא הגיעו ליריחו. וישו אומר להם, זה מרקוס 10, פסוק 44, כי בן האדם אף הוא לא בא למען ישרתו, הוא לא בא כדי שישרתו אותו, הוא לא מלך עם משרתים, כי אם לשרת ולתת את נפשו, כופר תחת רבים. כלומר, הוא העבד הסובל שנותן את נפשו כדי לחפר על הרבים. ומיד בפסוק אחר כך, ויבוא יריחו, ויהי כצאתו מיריחו, ובתלמידיו והמון עם רב, והנה בן תימאי, איש עיוור, ישב על יד הדרך לשאול נדבות. וישמע כי הוא ישוע הנוצרי, ויחל לצעוק ויאמר, אנא בן דוד ישוע חונני. זאת אומרת, ישוע מדבר עם התלמידים על העבד הסובל, הוא קורא לו בן דוד. אין אף פעם בברית החדשה שישו אומר על עצמו שהוא בן דוד. זה, אין אף אמירה כזאת. אנשים אחרים אומרים עליו את זה. הוא מגיע לירושלים, הוא יורד מהר הזיתים, רוכב על החמור, כמו הדמות המשיחית בזכריה. מה כתוב על הדמות הזאת? אני. כן? זה לא דמות של לוחם. בזכריה זה לא דמות של לוחם. זה דמות שבאמת דומה למשיחיות שישו דוגל בה בספר זכריה. התיאור שיש שם בספר זכריה של הדמות המשיחית העתידית היא דמות של מישהו שהוא צדיק ונושע, הוא עני ורוכב על חמור ועל עיר בין אתונות. הוא לא רוכב על סוס, הוא לא גיבור מלחמה, הוא עני ורוכב על חמור. זה, כך ישו רואה את עצמו. והדבר מגיע לידי סי, בימים האחרונים של ישו בירושלים. אנחנו יודעים, הוא בא לירושלים, כמה ימים לפני פסח. ומה הוא עושה? מגרש את החלפנים שהחליפו כספים לעולי הרגל שבאו מכל מיני מדינות בכל המזרח התיכון, היו צריכים כסף כדי לקנות קורבנות, ומוכרי היונים, מוכרים יונים לקורבנות, והוא מגרש אותם מהמקדש, כי הוא חושב שזה פוגע בקדושה של המקדש. ברגע שהוא עושה את הדבר הזה בערב הפסח, הוא כבר חשוד. נזכיר, דיברנו בהתחלת הפגישה, על המרד בארבע לפני הספירה, שפרץ בדיוק לפני הפסח במקדש. אז הכל פה מסתכלים, הכהנים מסתכלים, הרומאים מסתכלים, ממצודת אנטוניה, זה לא תפסו אותו מיד משום מה,
אבל הוא כבר חשוד, הוא כבר שמו על אבי. שמו על אבי. ואז הוא עוד מסתובב במקדש, והוא אומר דבר שמאוד מפתיע. ויען ישוע בלומדו במקדש ויאמר, איך יאמרו הסופרים כי המשיח הוא בן דוד? והוא דוד אמר ברוח הקודש, נאום אדוני לאדוני, שב לימיני עד אשית אויביך אדום לרגליך. הנה דוד בעצמו קרא לו אדון, ואיך הוא בנו? ויאהב רוב העם לשמוע אותו. זה מרקוס 12:35, זה נמצא בכל הסינופטים. זה מזל שיש לנו את הסיפור הזה, כי מה ישו בעצמו אומר? המשיח הוא לא בן דוד. מה הראיה? פרק קי"ד בתהילים, דיברנו עליו בהקשרים אחרים, עם הגרסה המקורית שטושטשה שם, כן, ילדית, מרחם שחר כטל ילידיתיך. איך יאמרו הסופרים כי המשיח הוא בן דוד? דוד אומר באותו מזמור, נאום אדוני לאדוני, שב לימיני עד אשית אויביך אדום לרגליך. זה מה שהשם אומר לאדון. דוד קורא לו אדון. אז איך הוא הבן שלו? לא יכול להיות. זאת ראיה ניצחת שהמשיח הוא לא בן דוד. כלומר, נגד כל המגמה של האבנגליון, מתאר אותו, הוא לא בן דוד. הוא לא רוצה להיות משיח בן דוד. הוא לא רוצה להיות לוחם, הוא לא רוצה להיות מי שיגאל את ישראל באופן צבאי. הוא משיח הרוח, לא משיח לוחם צבאי. זו הייתה התפיסה של ישו. אם הוא משתמש במזמור קי"ד, כנראה שהייתה לו גם הגרסה המקורית, בשחר מרחם או מרחם שחר כטל ילידיתיך דיברנו. כלומר, הוא לא רואה את עצמו כבן דוד, אלא כבן האל. כפי שמפורש בנוסח המקורי של המזמור הזה שמשתקף בתרגום השבעים. זאת אומרת, הוא לא בן דוד, הוא לא לוחם, אבל באופן מסוים הוא יותר גדול מזה, כי הוא בן האל. זה בעצם מה שגלום בתוך האמירה הזאת שהוא אומר במקדש כמה ימים לפני מותו. וזה מביא אותנו לסצנה של המשפט, שבה ההתנגשות תהיה בדיוק סביב העניין הזה, המשיח כבן האל. ואת זה אנחנו נראה בשיחה הבאה שלנו. עוד משהו שרציתי לשאול אותך. למה לדעתך, מכל הדמויות שהיו, ואני מניח שהיו עוד אנשים שריפו אנשים ודיברו דברי חוכמה, הוא לא היה היחיד כנראה באותה תקופה, למה דווקא ישו, הדמות שלו, כל כך תפסה את כל העולם? אני חושב, קודם כל, יש בו איזה שילוב מיוחד במינו של כמה צדדים, כפי שדיברתי. הוא לא, הוא גם מרפא, והוא גם איש מוסר, והוא גם משיח שבא עם בשורה משיחית חדשה. והייתה לזה תפיסה, הייתה לזה השפעה בתוך הציבור היהודי בארץ. אבל הסוד הגדול של התקבלותו של ישו, הוא איש השיווק שלו, שזה פאולוס, שהביא אותו לאומות העולם. בזמן משבר גדול, האלילות הולכת ומתמוטטת, יש מבוכה עצומה בעולם ההלניסטי רומי, מאמצים כל מיני תפיסות שבאות מהמזרח, דת מיטרה וכל מיני דברים, וזה זאת אומרת, העיתוי ואיש השיווק. העיתוי ואיש השיווק. ועוד שאלה שרציתי לשאול אותך. הטקסטים האלה שבאבנגליונים מדברים בשם יהושע, מה הוא אמר, האם אתה חושב שהטקסטים הם אותנטיים והם באמת מעבירים את מה שאמר יהושע באותו זמן, או שבכל זאת הם... אני אמרתי, יש לנו על כל דבר ודבר אנחנו צריכים לשאול את עצמי. ואני אומר, אחד הקריטריונים, הוא לא היחיד,
הוא דווקא כמו הסיפור הזה, שהוא עומד במקדש ואומר, המשיח הוא לא בן דוד, שזה סותר את המגמה של האבנגליונים להציג אותו כבן דוד וכמי שנולד בבית לחם. דווקא בגלל שזה סותר את המגמה, אז זה נותן רושם של אמינות. אבל צריך לשאול על כל פסוק ופסוק. איפה זה נאמר? כמה אבנגליונים אומרים את זה? האם זה מגמתי או אנטי-מגמתי? זאת אומרת, אם אני מבין אותך נכון, למעשה, ישוע בא ומציג להם הגרסה המשיחית של האיסיים, או של הנגזרת של האיסיים. לא, זה, אני לא הייתי קורא לזה התפיסה המשיחית של האיסיים. אנחנו מניחים שנינו שהאיסיים וקד קומרן זה אותה קבוצה. כן, שזה גם נתון במחלוקת. כן, אבל רוב החוקרים חושבים כך, וגם אני חושב ככה. אני, מתוך שלל הטקסטים המשיחיים בקומרן, אני לא ספרתי אותם, אבל יש לא מעט, אני הצבעתי על שלושה טקסטים שבהם יש תפיסה של משיח או סובל, או משהו דומה לזה. זה לא, זה תפיסת מיעוט בתוך קומרן. זה לא התפיסה הקומרנית או התפיסה האיסית. בתוך הטקסטים של קומרן יש איזה חוט מסוים שישו ממשיך אותו. ככה צריך לנסח את זה. זאת אומרת, זאת ממש דעת מיעוט. זה דעת מיעוט קומרנית שישו מאמץ אותה. ואז כשהם מחברים את הטקסטים על ישו, הם כבר נבהלים מזה שרוב העם מכיר גרסה אחרת, ואז הם מנסים להתאים אותו גם לגרסה הדודית כן, של נכון, המשכות בכוח. כן, נכון, אז עושים אותו בעת ובעונה אחת, גם דוד וגם בית לחם וכולי וכולי. ואז זה יוצר את כל הבלבול הזה. יוצר איזו סתירה פנימית בתוך הטקסטים, בהחלט, בהחלט. על מנת שאנשים יוכלו יותר קל נכון, לשווק יותר את הגרסה הקלאסית. נכון, יותר קל להזדהות עם דוד ובית לחם, כן, בהחלט. אוקיי, בהחלט, ברור. אז אנחנו נחכה לפרק הבא. תודה רבה. בבקשה.